משחקים בטימוקו, בתוכנה שנקראת לגדול עם טימוקו. יש לנו פה כל מיני סביבות, וכל הסביבות יכולות לעבוד גם על חציית קו אמצע וגם על חיזוק חגורת כתפיים. בואו נלך למשל לסביבה אחת של אלבום תמונות. הנה. נראה. אני צריכה למחוק את כל הלוח ולגלות את התמונה. הנה הילד חוצה קו אמצע ומרים את הידיים בצורה כזו שהוא צריך לחזק את חגורת הכתפיים שלו. אוקיי? ונראה עוד סביבה אחת שיכולה גם לעבוד על הדברים האלו. נראה משהו. הנה עכשיו הקוף צריך לפוצץ את הבועות, והנה הילד צריך גם לחצות קו אמצע וגם הוא מרים את הידיים וצריך לחזק את חגורת הכתפיים שלו. מחזק את חגורת הכתפיים.